מה שמת בסל? את זה, פה. ועכשיו תספרי לי. איפה עושה לך סבתא? הנה הוא. איפה? פה. לא, הוא פה. אהרון הוא פה. תרכי בארון. עכשיו נסגור את אוקיי, ומה עושים עכשיו? ואם... רוצה שנבשל ארוחת ערב? אז זאב כבר מחכה לארוחה שהוא יבוא לבקר. הזאב? אני לעולם לא אכניס את הזאב לתוך הבית שלי. אני מפחדת ממנו כל כך. אבל זה זאב נחמד. זה זאב נחמד? איך קוראים לו? זאב רעבוני. זאב ראבני? כן, למה? כי הוא מאוד אוהב? כן. הזאב הזה בא. הוא כבר פה? כן, הוא בא לבקר אז אותך. תכניס אותו. הזאב נכנס. שלום, זאבי. אתה זאב טוב באמת? כן. אתה זאב? תראו. יש